ובעצם כבר באוקטובר נובמבר כבר נוסעים בעיקר על הציר הדרומי יותר, ככל שזה מתקדם הזמן יותר ויותר על הציר הדרומי, ונוטשים את האזור הזה. פורמלית כביש הגבורה נחנך בטקס בדצמבר 48, ולאחר מכן הוא מוארך עד רמלה, משופר ומוארך עד רמלה, וגם ממשיכים לעלות ב-49, פורצים את ההמשך דרך מה שהיום אנחנו מכירים ככיסלון, רמת רזיאל, צובה, פלמח צובה, זה המשך הדרך הזאת, כדי להתרחק מהאחיזה הירדנית על הכניסה לשער הגיא, ככביש חלופי. אמנם בשער הגיא כבר נסענו, משער הגיא, מזרחה, אבל זה היה תחת, זה היה, המקום היה נחלש תחת כוח האש הירדני והתצפיות הירדניות, ולכן הוכן כבר המשך לכביש הגבורה במקביל, כמו שאתם מכירים, הכביש היפהפה שהולך לאורך נחל כיסלון. ויש ויכוחים אם הוא נקרא כביש הגבורה או לא, זה לא משנה. בכל אופן, נחזור לדרך. גלשנו מן הגבעה, מבית ג'יז, ואנחנו נמצאים בפאתי הכפר בית סוסין. בית סוסין, כמו סוסים, אבל עם נון, אבל זה לא קשור לסוסים. במכון שהייתה הצעה לקרוא למעיין, כל עוד הוא עבד פה, קראו לו, לפי הצעה של קק"ל, אין סוסים, בגלל שהוא מזכיר בצלול את השם סוסין, אבל אני לפי יהודה זיו, השם סוסין משמר שם של צמח, וזה צמח הסוס, שבעברית נקרא שוש. צמח השוש זה הליקורץ. זה ליקורץ, הנה יש לנו פה בוטנאית מופלגת, מדופלמת, מסיורי בוטניקה למיניהם באזור רחובות, וצמח הליקורץ, אנחנו מכירים אותו מממתקים וממשקאות, זה המשקה האח או החבר של התמרינדי. זה לא תמרינדי, זה שיח אחר, אלא הליקורץ משמש לסוס, שגם הוא נמכר בעיר העתיקה ובכפרים הערביים, בעיקר בערים, באותם מיכלים, בקבוקים ממתכת גבוהים, שהיו מתאים אותם כך, ומשפיחים את הסוס לתוך סיפלונים. ואתם זוכרים אולי, מישהו זוכר בעיר העתיקה את הרעשים האלה שהם היו דופקים עם האספלים? זה מה שהם היו שותים את תמצית המטורש? כן. בירושלים זה היה תמר אינדי. אבל בר, של הבר, של אזור ארץ ישראל. ובעיקר דם, אמרתי, זה משקה, בירושלים בעיקר היה תמר אינדי, שברובו מיובה, אין בארץ בעצם, מלי כולו מיובה, אבל אם היו משתפקים בתחליף הארץ ישראלי, היו משתמשים בצמח הסוס. רגע, אם זה מיובה, מה הערבים כל כך מתלהבים? כמו שהם מתלהבים נורא מהקפה, תשאל אותם, זה משקה לאומי שלהם, אז קפה לא מיובא מדרום אמריקה? במקור, תה לא מיובא מ... זה גדל על הר הבית. מה? זה גדל על הר הבית. אני לא יודע, אבל אם אתה מרין, יש כאלה שאומרים שהיו שם כמה שיחים, אני לא ראיתי מעולם שיחים בכדרון של תמות של... משהו כזה. ועצם זה שהם קוראים לו הינדי, הינדי זה מלמד שאפילו לפי גרסתם זה מהודו. זה הינדי, זה הודי. שזה סוג של שיח. טוב, אבל נעזוב את העניין. עינות סוסין זה עניין השוש, אוקיי? ולכן אין קשר, כמו שיהודה זיו אומר באחד המאמרים שלו, סוסים לא רצים בדרך ברומה. אבל מי שרוצה יכול לכל זאת להזמין כאן מהבחור פה למעלה, מהקבלן הזה, סיורי סוסים שכן רצים בדרך ברומה. זה איפכא מסתברא, הפוך על הפוך. ועכשיו לעצם העניין. אנחנו נמצאים ליד מתקן במקביל לדרך ברומה, ונרחיב על זה את הדיבור שנראה את הצנרת בהמשך הדרך, בעיקר בירידה בסרפנטין. דחפו מים לירושלים. ירושלים סבלה מנתק תחבורתי שעליו הרחבנו את הדיבור מאוד מאוד בסיורים הקודמים, ואמרנו זה יצטקם באוכל, נשק ותחמושת, דלק ומים. אוקיי? ואת כולם היו צריכים לפתור את כל הבעיות האלה, כולל דרך הגישה. כיוון שהגיעו כאן לרעיון רק במהלך, אמרתי, סוף מאי, יוני, עד פרוץ ההפוגה, על זה שאפשר ליצור מעקף של דרך, מיד יזדרזו גם להוליך קו צינור מים שינצל את המובלעת הזאת בלב היישובים הערביים שנכבשו על ידי צה"ל, מאזורי החוזקה והשליטה היהודית הוותיקה מרחובות גיפטון, שכונת חבצלת, בילו, נען, חולדה, זוכרים את הבארות ודברים שראינו שם, והבריכות באזור נען, כן? וראינו גם את המתקנים ביער חולדה. כל זה נועד לשרת בהתחלה את אזור נען רחובות,
אבל זה הוסב לזה שזה ידחוף מים לירושלים, ורחובות היא שמצילה ובנותיה. הם שמצילים את ירושלים מי צמא. כשהמשבר בירושלים ממש מגיע למצב אוטוטו, בתוך חודשיים ימים מניחים צינור שקרוי באופן סמלי על שם פעולתו של חזקיה בירושלים, שמקדם את פני מצור סנחריב, המצור האשורי, במאה השמינית לפני הספירה, כן, בתקופת התנ"ך, הוא מכניס את מימי הגיחון פנימה אל העיר. בתוך נקבעת חזקיה, נכון? או נקבעת השילוח. שדרך אגב היום מעריכים אם זה חזקיה, אבל כמו כל דבר, בונים משהו ואחר כך חופרים. זה ככה זה במדע. אפשר לעשות דוקטורטים. לא ניכנס, כן. רוני רייך בעצמו אבל היום קצת טוען שזה לא חזקיה, וזה אדם שבכל זאת צריך להקשיב לו. יותר בתשומת לב. אבל נניח רגע לעניין, ועל שם אותו הנקבע ואותה תעלה שהוליך המים אל הבריכה, קראו לקו הזה קו השילוח. שכמו שאמרתי, מקורותיו באזור רחובות, עם הרבה מאוד עסק מסביב לחוות חולדה, יער חולדה, הרבה מאוד הכוונה, הגירה וכדומה. הקו הזה הונח במהירות C, תוך חודשיים על ידי מהנדסים. הצנרת פשוט הייתה בארץ. יש מהנדס מים שזכה ל... אחד המהנדסים היחידים שזכה לפרס ישראל הוא שמו שמחה בלס, שהוא ממציא הטפטפת דרך אגב. ושמחה בלס היה מפעילי מקורות כבר בשנים של תרום המדינה, והוא עלה על זה שיש עומד למנקר במכרז בארצות הברית עודפים של צנרת לאורך קילומטרים, צנרת מים. והוא רכש את זה באמצעות איזשהו כלי מימוני, כיוון שלמקורות לא היה אז כסף לצורך העניין, הוא התעקש על זה, לקנות את זה, באיזושהי ראייה היסטורית שאף אחד לא מבין מאיפה היא נפלה עליו עוד לפני מלחמת השחרור, וזה שכב בארץ, באיזושהי צורה הגיע באוניות, תחת האישור הבריטים, הם לא ראו בזה בעיה, וזה שכב, והנה, כשהיו צריכים את המבצע הזה, והיו צריכים מהר צינורות בקוטר סביר, לא קוטר ענק, אבל קוטר סביר שיכול לשרת עיר, היו צינורות, היה הכל מוכן, ולכן היה צריך רק להניח אותם. הרק הזה לקח חודשיים, במבצע גדול של מקורות ואנשי הנדסה למיניהם, והקו פשוט ליווה את הדרך, עד אשר הוא התחבר אל בית המשאבות הראשי של אזור שער הגיא. משם, כיוון שהאזור הזה בתקופת ההפוגה כבר בשליטתנו, כמו שעמית אורן סיפר באותו סיור ברכס משלטים, רכס שיירות, כן, הוא כבר בשליטתנו, אז לא הייתה בעיה להתחבר לשם, להפעיל את המנועים מחדש. כל הקטע של הצנרת הראשית לירושלים שבאה מראש העין היא מנותקת, כמו שדיברנו בסיורים הקודמים, והירדנים מגדילים לעשות, וב-18 במאי, כמה ימים אחרי שהם נכנסים למשטרת לטרון, הבריטים עזבו והירדנים נכנסו, אנחנו לא הספקנו, וזה אסון נורא היה, הם פוצצו את בית המשאבות הגדול שדחף מים לירושלים, ובזה היה ברור שיותר לשען על ראש העין עד אשר יהיה מבצע גדול, גם הנדסי וגם צבאי, כי ראש העין גם לא הייתה בידינו, עד מבצע יפתח. לא הייתה ספקת מים בירושלים. בירושלים נשענה על מקורות עצמיים. בירושלים היהודית על בורות מים, ובירושלים הערבית היה לה מים מעין פרה, מעין ערוב, דרך עמת המים, היא עבדה עדיין בימי המנדט. אז ככה, היה לה מים די בשפע, מהגיחון. ירושלים המערבית חיה מבורות. זהו. זה היה קשה ביותר, כולל מכליות מים שסובבו, ולכן העניין הזה היה עניין חשוב ביותר. והתמזל המזל שבאמת הצנרת הייתה במקום, לא היה צריך לחכות אחרת להביא אותה מחוץ לארץ, ובאורך כזה זה בטח היה לוקח חודשים על חודשים. בלס, שמחה בלס. יש אתר שמחה בדרום ליד דורות. מה? למת אלף סמך, כן. יש עליו המון פטנטים, תפתחו מי שמתעניין בתחום של פיתוח של מים, הוא אחד מהממציאים הפוריים ביותר שידע המדינה, וכל חברת נטפים של היום מבוססת על ידע בעיקר של שמחה בלס. יש לו קשר עם דוד בלס? זה הבן שלו. אתה צוחק. אין קשר, אין קשר. טוב, עכשיו, הרי אתה מדבר על גלס או בלס? אני מדבר על בלס בבית. בלס, בלס.
כן, הוא תכוון לבלס שלקח כסף מהקיבוצים. בלס מגיעים את מישהו אחר ונעזוב פוליטיקה. אין באמיתים פוליטיקה. רגע, דיברת על בלס, זה של הקיבוצים. של הקיבוצים, זה לא שייך. טוב, הלאה, הלאה, בואו, תעזבו, תעזבו. לא, יש גם מיליונר אחר, לא, הוא ממוצע עיראקי, הוא מישהו אחר. לא גנב. זה ממגדלי דוד המלך בתל אביב, מישהו אחר. קוראים לו גם בלס, אבל נדמה לי בלי א', ב' ל' צ'. הוא בלס, בדיוק. טוב. בלס. בלס עירה. אני מצטער. בלס עירה. אנחנו באמת, אני רוצה לסיים פה. אז אנחנו, אני רק רוצה להעיף מבט, תשימו לב, אנחנו נכנסים עכשיו מבחינה גיאוגרפית ליחידת מעבר. אנחנו הלכנו באזור של השפלה הנמוכה, אנחנו נמצאים על גבוהות. הן לא גבוהות במיוחד, הן סדרי גודל של 250 מטר, 220, 200. אלה פחות או יותר הפיקים פה מסביבנו, אבל מכאן, ולכן בא המתקן הזה, אנחנו מתחילים לעבור. אמנם לא היה דבר עצום ולא נורא לעבור אותו ברגל, אבל בכל זאת יש משהו מקרוב ל-100 מטר בקווי גובה שצריך לעלות על פני כקילומטר וחצי שניים, עד ראש הרכס, שקרוי רכס הגבעות, כן? רכס גבעות סוסין. דרך אגב, בית סוסין עצמו ישבה מכאן ועד המעלה, עד הכניסה למושב תעוז של ימינו. שהוא יושב על חלק מחורבות הכפר, בעיקר אבל על הגבעה הזאת פה למעלה. אפשר למצוא שם גלי אבנים גדולים מאוד. רק בשנות ה-60 חיל ההנדסה מוטט את הבתים סופית. כל האזור הזה היה מלא כפרים ערביים נטושים עד שנות ה-60. אפשר היה לראות, ויש צילומים עוד של זה. אז אני אומר, רק תשימו לב לחילופים, אני רוצה לראות לכם איך זה נראה מבחינת המפה בשנייה אחת ונזוז. איך קוראים ליישוב הזה פה? זה אינו קשור. עלולים? עלולים שייכים לקיבוץ. כן, עכשיו אני אמרתי לכם שהיינו בהראל, שהראל התחילה באזור הזה, באזור ממזרח, נכון? אמרתי ליד חורבת אבימור, אז זה שטח של הראל, הם ישבו על הגבעות יותר צפונה עד דרך הפטרולים, שהיא הדרך שנסיים את המסלול לנווה שלום. זה דרך הגבול. הם ישבו על הגבול, הם היו קיבוץ משלט. ככה הם התחילו, כמה עשרות חבר'ה. רובם לא נשואים עוד. ככה הייתה השנה הראשונה, לעשות פטרולים ולחיות על המשלט. אז זה היה פה. אנחנו ממש קרובים לנווה שלום. רק רוצה לראות לכם מפה שאני לוקח מגוש אמונים או אמנה או משהו כזה, וזה, הצרכים שלי הם צרכים טופוגרפיים בלבד. פה אתם רואים את מבנה הארץ מבחינת רצועות אורך. זה עניין קלאסי, אבל נחזור עליו מהר. יש לנו את הים התיכון, ובמזרח יש לנו את הירדן. עם הימות, כנרת וים המלח. אנחנו נמצאים כרגע בגזרה פה, שאנחנו במעבר זה אזור תל אביב, זאת ירושלים. פה ירושלים, אוקיי? אנחנו נמצאים באזור של הגבעות המצחיקות הקטנות האלה, שמתחילות בהתחלה במעבר ממישור החוף, הולכים מזרחה, מגיעים לגבעות נמוכות 200 מטר, סיאן מגיע כאן ל-400 מטר, באזור צורעה, אזור בית שמש ודרומה מגיעים ל-400 מטר, זו השפלה הגבוהה, אותם טילים תנכיים שרצים מפה לכיוון בית גוברין, גודד, עזקה, כולם, זה 400, 380, 400, 360, אוקיי? ועמק תלם קטן, אורכי ששם הלכו ה-LA, וקפיצה לרכסי האורך של השומרון, במת ירושלים, שהיא חלק מהרי יהודה. הר יהודה שפה הוא קרוי הר חברון, מתפצל לשני רכסים ונגמר בנגב. אז אנחנו בעצם עוברים, התחלנו ברחובות, שאני חושב לא מסומנת פה, נחל סורק, היא נמצאת קרוב לנחל סורק, הנה רחובות, כן מסומנת. והלכנו באזור הזה, בסדר, באזור הזה זה אזורי מעבר שקשה להגיד, אבל פה כבר מתחילה השפלה, קצת בקף שבא מרמלה. השפלה הנמוכה מאוד, אחר כך השפלה הגבעית הנמוכה, השפלה הגבוהה, מעבר להר. ולכן החתך שלנו בעצם מלווה, ונחוש את זה עכשיו ברגליים, דרך מעלה שקרוי מעלה תאנים. בואו. מי שרוצה לדעת, יש פה 95 עמיתים.